מבוגרים שלא מצליחים למצוא עבודה, ו... אז עכשיו, אותם אנשים החליטו לא לסמוך על מישהו אחר, אלא לפתוח סוכנות השמה של אנשים שיצאו כבר לפנסיה, עבור אנשים שיצאו לפנסיה אחרים. איתנו כתבת התעסוקה שלנו, בילי פרנקל, שלום. ולצידך נועם גלייכר, שלום גם לך. שלום. אתה מנכ"ל, מייסד, שותף Legacy Senior Solutions. לחלוטין, נכון. טוב, כן. אז עוד לפני שאנחנו משוחחים איתך על מה ולמה ואיך, בילי, תופעה מוכרת, כמו ששוקו אמר. כן, תראו, תוחלת החיים, כמו שאנחנו יודעים, עולה. בישראל היו יוזמות כאלה ואחרות להעלאת גיל הפרישה, שדי תקועות, גיל הפרישה לנשים אמור לעלות ל-64, לא הגיעו עדיין להסכמות כאלה ואחרות. בעבר דיברו על העלאת גיל הפרישה לגברים לגיל 70. בינתיים היוזמות האלה לא מתקדמות, בין השאר בגלל החשש לפגיעה בקבוצות האוכלוסייה, כי מדברים רק על התחלת קבלת הקצבה, אבל אף אחד לא דואג באמת להמשך התעסוקה. הנתונים מלמדים, אם אנחנו מסתכלים על נתוני הלמ"ס, קודם כל רואים ירידה מאוד מאוד משמעותית, כמו שאתם רואים, אם בגילי 55 עד 59. הסיכוי שמישהו יעסיק אותך בגיל 65 ובגיל 70, צונח, די אפסי. די נמוך. מהצד השני, חשוב לתת פה נתונים שאין לנו גרף אודותיהם, אמנם, אבל בשנת 2012 אנחנו מדברים גילאי 70 ומעלה הועסקו בשיעור של 8% מכלל האוכלוסייה, היום אנחנו מדברים על כבר כ-12%. אז בואי ננסה... זאת אומרת, יש העלאה ב... יש עלייה. בואי ננסה להביא. נועם, קודם כל קצת עליך, אתה בן 71, נכון? אני בן 71. גיל פנסיה? במקור, בתעודה, אני מהנדס. עסקתי בתעשיית ליטוש היהלומים, תכנונים, מכונות, כל מה שקשור לזה. בשלב מסוים, מצאתי לנכון שיש צעקה גדולה מצד התעשייה, בעיקר שחסרים אלפי מהנדסים, חסרים אנשי מקצוע, חסרים בכל מיני תחומים. ויש לנו, מהצד ההפוך, גמלאים, שהם סוג של אוכלוסייה שקופה, אבל הם מקור הידע הכי גדול שיש לנו. סוג העניין יצא לפנסיה לפני 4 שנים. עדיין חי את השוק, עדיין מבין מה חדש, מה ישן. נכון. היית יכול היום לעבוד כמהנדס, לא הייתה אמורה להיות לך שום בעיה. לא הייתה לי אמורה להיות בעיה, ואנשים בגיל 67, עם הנתונים של הגברים, מפרישים אותם מהעבודה. וחבל. הם בעצם האנשים שיודעים הכי טוב, האנשים הכי הרבה ניסיון, האנשים שהכי מתאימים לזה. אז באנו והקמנו את המיזם, שבא בעצם לתת לסוג הזה של הקהל, שמעוניין, קצת תקבל תחושת ערך. מעוניין להראות קצת מה שהוא יודע. איך המעסיקים מתייחסים ליוזמה הזאת? המעסיקים לאט לאט לומדים להכיר את זה גם כן, גם מסיבות של עצמם, חסר להם אנשים, אין להם ברירה. ואם נסתכל על שוק התעסוקה העולמי, בעצם אנחנו הולכים בדיוק לכיוון המודרני הזה של מיקור חוץ. הרי בארצות הברית כבר 36% מהם במיקור חוץ. מי יותר מתאים מהגמלאי למיקור חוץ? בדיוק העבודה שטובה לו. אבל מצד שני, יאמר... אני יודע, הסמנכ״ל הצעיר. מה אני צריך את המנכ״ל שכבר היה אמור לפרוש לפני 5 שנים, שעוד ימשיך להסתובב לי בחברה בין הרגליים? אני רוצה להתקדם, זאת אומרת, האנשים נכון. האלה ימנעו ממני קידום, אין לי שזה לא, חשש כזה. אנחנו אני... נכון. אז א', האנשים האלה לא מגיעים למשרה מלאה, הם מגיעים לתמיכה, לעזרה, לפתרון בעיה. הם בעצם לא מכשילים ולא מפריעים ולא נכנסים בין הרגליים של הצעירים. הם לא מאיימים להם על מקום העבודה, כי זו תחושה שיכולה להיות. אז אי לכך, אנחנו בעצם במצב של win-win. עכשיו, זה רק אנשים שיש להם מקצוע, או שגם אם אני פרשתי לפנסיה ואין לי איזה מקצוע, אני יכול לפנות אליכם? זו שאלה טובה. אנחנו ממדגים את זה לגמלאים אקדמיים. עכשיו, אקדמיים לא בהכרח מהנדס, כאילו התשובה, התחושה היא שרק מהנדסים, יש שם אנשים מכל הסוגים, ואנחנו נשמח שיכנסו עוד ועוד ועוד אנשים. יש לנו כבר הרבה מוכנים, אבל בכל, מבחינתי, כל... כל בן אדם בעל תואר מסוים, סתם ממצב אותו קצת ברמה מסוימת, מתאים לי שייכנס למערכת. פרוצדורלית זה עולה כסף? זה לא עולה כסף להיכנס למערכת, אפשר להיכנס למאגר של הגמלאים האקדמיים, של לגאסי, להירשם שם, לתת את הפרטים, דואר אלקטרוני, והוא יתחיל לקבל משרות. מה שמעניין באמת ביוזמה, זאת אומרת, דובר באמת על העסקה פרויקטלית, העסקה במשרות חלקיות, הם, כמו שציינת, יושבים על מאגר של 700 מומחים, והם יש להם 60 משרות פתוחות לאיוש, שלא מקבלות מענה מצד המאגר, של הנדסה, מנהל ייצור. שלמעשה בכל התחומים,
המגוחך או המעניין בעניין, שבעצם יש לנו משרות פתוחות ועדיין אין לנו מספיק אנשים לאייש אותם. טוב, אז יכול להיות שעכשיו, בזכות הפרסום הזה, זה קצת משתנה. אנחנו מחפשים גם מעסיקים שיפתחו יותר את הראש, וגם גמלאים שיכנסו למערכת. אוקיי, טוב, בהצלחה, ואנחנו מקווים שכן, אחלה הזמן, נקווה שזה יסבור תאוצה. תודה, נועם, תודה רבה גם לך, מי שהבאת לנו את הסיפור הזה.